התובע הראשי בבית הדין הפלילי הבינלאומי בהאג מבקש להוציא צו מעצר לבנימין נתניהו, וגם ליואב גלנט, יחיא סינואר, אסמאעיל הנייה ומוחמד דף, אבל נתניהו, זה שבאמת נדפק, הוא זה שצריך להגיד לשרה שאין יותר טיסות לחול מעכשיו. צו מעצר לראש הממשלה שלנו בגלל פשעים נגד האנושות. איזו בושה, איזה כתם. נתניהו הטיל על כולנו עוד קלון. אני כבר מתגעגע לתקופה שהוא רק זרק עלינו זי. מצטרף אלינו כתבנו אמיר גליקמן. ערב טוב, אמיר. אין שום דבר טוב בערב הזה, ליאור. העולם רוצה לעצור את ראש הממשלה שלנו על פשעים נגד האנושות. זאת ההתחלה של הסוף. ברור, אמיר, אני מסכים לך שזאת מבוכה נוראה, אפילו השפלה, אבל זה לא הסוף של ישראל. מה? לא, מה פתאום הסוף של ישראל? זה הסוף של העולם. הם תובעים את ביבי. אתה יודע מה קורה למי שתובע את ביבי? אתה זוכר איך ישראל נראתה לפני שתבענו את ביבי? במאומה. היינו אומת הייטק, היה מותר לדבר בעברית בחול, מטולה הייתה במטולה, הייתה רק מירי רגב אחת, היום יש איזה ארבע. כתב האישום נגד ביבי היה הסוף שלנו, לתבוע אותו זאת הכרזת מלחמה. בוא, ראינו מה הוא שווה במלחמה. כן, אבל מהמלחמה הזאת יהיה לו באמת אכפת, זה הנסיעות שלו לחול, זה לא כמה קיבוצניקים במנהרה של חמאס. הוא אשכרה יהיה ער בישיבות, ליאור, העולם לא מבין במה הוא הסתבך. למה? למה? מה נתניהו כבר יכול לעשות? מה לא? קודם כל, הוא יפעיל נגד העולם את החיף משינה. מה זה? מכונת הרעל בהולנדית. יאיר נתניהו כבר התחיל לעבוד. אתה ידעת שאירלנד הייתה עם אהוד ברק באי של ג'פרי אפסטין? איך מדינה יכולה לבקר באי? היא מדינה קטנה. בדיוק כמו שאפסטין אוהב. ליאור, אתה ידעת שצרפת ממומנת על ידי מדינה אירופאית מימון זר? כן, על ידי צרפת. נו, הנה, הכל מתחיל להתחבר. אמיר, נו, זה לא יעבוד לו. נתניהו לא יכול להשתמש בשיטות שהוא הרס את ישראל על בית המשפט בהאג. למה לא? מי ישפוט את השופטים? מי יחקור את החוקרים? מי יהיג את ההאגים? לא היה אום, כי אין אום. אבל יש אום. בינתיים. בוא נראה מי יהיה אום אחרי שאיציק זרקה ורמי בן יהודה יגיעו אליו. הם מגיעים אליו. אין כבר על מטוס עם שלט העולם בוגד ומגפון כדי לצעוק, חבל שעידן הקרח לא גמר את העבודה, חבל שהמטאור לא לקח אתכם עם הדינוזאורים. מה אתה אומר? זאת התוכנית של הביביסטי. זה רק השלב שלפני המשפט. גם במשפט יהיו לנתניהו טיעונים טובים. כמו למשל. מותר רצח עם בין חברים. מה? חברים, כבר שנים נתניהו וסינואר חברים, הוא שחרר אותו מהכלא, הוא שולח לו פתקאות, זה נתן לו כסף, שניהם מחזיקים אחד את השני בשלטון, מי מאיתנו לא רצח עם של חבר? כולנו? בסדר, אז נתניהו ימרח זמן עם טענות לאכיפה בררנית. למה לא תבעו את צ'כוסלובקיה? מה קשור צ'כוסלובקיה? מה עשתה צ'כוסלובקיה? מוליאת בן ארי, עבירות בנייה. ככה לפצל מדינה לשתיים? איפה אישור מינהל, טופס ארבע? כל עם יעשה מה בראש שלו? יפצל את הנכס, יקיר חצי לסלובקים? זה מותר, למה? לא ביבי, לא חוקרים? אמיר, נו, זה לא יעבוד לו, זה בית משפט בינלאומי. אז הוא יגיד ליריב לוין לעשות רפורמה במשפט הבינלאומי. ואיך בדיוק הוא יעשה את זה? יקים קואליציה עם כל המחפופים של העולם. אנחנו, הונגריה, סודן, צפון קוריאה וסומליה, זה ביחד 64 אצבעות. 63 אצבעות וקרס אחד של הפיראט הסומלי. אמיר, העולם לא ייתן לו לעשות את זה. אז הוא יעשה להם את הביבי. יסיט את כל העולם אחד נגד השני. יגיד שהדנים שכחו מה זה להיות סקנדינבים, דודי אמסלם יתנף על השוויצרים עם הרולקסים שלהם, נתניהו יעלה סרטון שהאוסטרלים נעים בכמויות אדירות, הקנגורוים מקפיצים אותם בכיס. זה ביבי, סמוך עליו. אני לא רואה את זה קורה. באמת. אתה לא רואה את נתניהו כדי למסמס את המשפט שלו בהאג, מצית מלחמת עולם, מטרפד כל עסקה שיכולה לסיים אותה, ומבלבל את המוח על ניצחון גלובלי, בזמן שפינגווינים שפונו מהקוטב הצפוני, מזיעים את הנשמה שלהם חצי שנה במלונות באילת? לא, לא, אני לא רואה את זה קורה. אוקיי, אז הוא יבוא, תוכנית ב'. שהיא? להפיל את הכל על גנץ. אוקיי, את זה אני כן רואה קורה. תודה רבה לך, אמיר גליקמן, ובהצלחה לנתניהו. הצלחה לעולם.